אין ספק שמשחק בליגה האירופית הוא בקצב שונה והרבה יותר קשה. אנחנו מתכוננים בהתאם כמו לכל משחק, נקווה לעשות תוצאה טובה, ואנחנו מפנים לשלקה. אם תאמת זה קצת מבאס, אבל אנחנו תאמת כבר רגילים להיות הרבה בחול, אז שככה אנחנו כבר כמו משפחה, מכבי חיפה, אז אנחנו כל החבר'ה, ואין מה לעשות, נעשה את זה בכיף. אני משאיר את החברה בבית, עם המשפחה שלה, גם בחג, כל המשפחה בבית. תמיד במכבי חיפה יש לחץ, אבל אנחנו מרגישים הרבה יותר טוב ברוח אחרי הניצחון. זה שחרר קצת, אבל אנחנו כבר אמרתי, אנחנו מפנים לשלקה, נבוא לשם. זה משחק מאוד קשה, כמו שכולם יודעים, נבוא, נעמוד טוב ונעשה תוצאה טובה. משחק של הצ'מפיונס, בכל דבר. כן, אין ספק שזה משחק של הצ'מפיונס. הראש שלנו כרגע רק בשלקה, אבל אנחנו לא מסתכלים על הטבלה כי זה עדיין קצת מוקדם, אבל קודם אנחנו נבוא לשלקה, אחרי זה נסתכל על מכבי ונעשה תוצאות טובות, ואני מאמין שכמו בשנים שהיו, אנחנו נגיע למה שאנחנו רוצים להגיע. ברור שמכבי חיפה יש למכור בכל משחק, גם בליגה האירופית. אני חושב שאנחנו מראים את זה והראינו את זה גם פה בבית, לעיני כל הצופים שלנו, נגד גנק. נבוא וננסה לשחזר את זה, וכמו שאמרתי, לעשות תוצאה טובה. לא, אוכל כשר תמיד יש, וברכות אני מאמין שנחלק את זה. משום מה, דוידוביץ'. טלב, יש, לא חסר, לא חסר.